כמה זמן מצטרף לתנון? עד שזה נראה יפה. עד שהן מחייבות. עד שהאוכל מחייב, אז אתם יודעים שהוא נורא. תמיד. זה לא משהו? אני ממש מחייב. זה מה שכיף בכולם. לא הכל נעשה. כן, אצלי בבית. רק זה, רק הכל חתוך שיהיה. גמרנו את הפטריות. מה הבא? רגע, מה עם זה? זה אנחנו נוכל. לא. אני זה בעגבניות. ראית שם, תעטו עליי. יש לך פניה גדולה. למי? לנגטיבית. לא, את זה אנחנו נשים בתוך הרביולי. ראיתי כשאת הולכים נכנסה. להכין רביולי האלה. אוקיי, אז זה גמרנו, אנחנו חוזרים למתוקים, אני מוכנה פה הכל. רק חשוב, אנחנו נשים פה על השולחן.